לא בטוח שזאת האמת. נו, אז מה אתה רוצה? דוגמה למה? למשהו, אם יש דוגמה למשהו כזה, כמו שאין? אתה לא מבין שלא יכולה להיות דוגמה לזה? כאילו, או שזה זה או שזה לא זה? מה זה דוגמה לזה? אתה רוצה? אתה רואה קיר? זה דוגמה למשהו שאתה יודע אותו באמת. תראה, אתה רואה קיר? אתה יפה. אתה יודע משהו מאחורי הקיר? אתה יכול לשאר בדעתך. מה אתה בטוח יותר? זה שיש פה קיר או מה שיש מאחורי הקיר? יש פה קיר. יפה, אז זה משהו ביחס למשהו. אז זה דוגמה. אבל זה כאילו דוגמה לוודאות. זה ודאות קטנה, זה ודאות קטנה. אתה מבין? עכשיו, אתה אומר, לא, אני רוצה לתת לי דוגמה למשהו שאני בטוח בו ב-100%. לא 100%, יותר ודאות. אז הנה, קיר. אתה רוצה דוגמה למשהו שאתה בטוח ביותר מהקיר? כן. אתה בטוח שיש לך רגל. מה אתה בטוח יותר? נגיד, שאתה רוצה להיות בריא. אתה יותר בטוח בזה מזה שיש לך רגל. מה אתה בטוח יותר מזה שאתה רוצה להיות בריא? שאתה רוצה להרגיש טוב. למה? כי אתה רוצה להיות בריא בשביל להרגיש טוב. נכון? איך אני יודע, יפה. איך אני יודע שאתה בטוח יותר? אני אומר, מה הוא? מה בשביל מה? כאילו, אם לא היית בטוח שאתה פה, נגיד, לא, גם לא היית בטוח שיש קיר. תבין עכשיו, אני, מה אתה יותר בטוח מזה שאתה רוצה להרגיש טוב? שאתה בטוח אולי שיש דבר כזה טוב ורע. מה אתה בטוח יותר מזה שיש טוב ורע? שיש הבדל בין דברים בעולם. זהו? ואז נפתח אותו. לא, ואז, תבין, זה כאילו, כי אם לא היית בטוח שיש הבדל בין דברים, לא היית יכול להיות בטוח שיש טוב ורע, ואז לא יכול להיות, ואז לא יכול להיות בטוח שאתה רוצה להרגיש טוב ולא רע. ואז לא יכולת להיות בטוח שאתה רוצה להיות בריא, ואז לא יכולת להיות בטוח שאתה רוצה שהרגל שלך תהיה בריאה וכו'. אוקיי, ומה אתה יותר בטוח, מה אתה יותר בטוח מאשר שיש הבדל בין דברים? אין משהו נוסף. כאילו, יותר מזה אתה כבר בטוח באמת. ומה האמת? האמת זה מה שיש לפני המחשבה של יש הבדל בין דברים. הוא הסביר פה מעניין עם הראש כאילו הבין. שהאמת היא נמצאת רק במקום שלפני ההבדלה, לפני הידיעה שיש הבדלה בין דברים. הבנת את ההיגיון של זה אבל? כי הבנת את ההיגיון? כן. מה ההיגיון? שאם אני, כל דבר שאני אסתכל עליו, אני יכול להגדיר אותו, אז אני כאילו בטוח בו באופן יחסי. אז אם אני מסתכל על הקיר, אז אני אומר, אני בטוח שיש את הקיר הזה, ויותר מזה שאני בטוח שאני לא יודע מה ש... מה שיש מאחורי הקיר או דברים אחרים. מה שאתה זוכר שהיה פה קודם. כן. וככה אני יכול להמשיך הלאה ולאה, להבדיל, אוקיי, זה להבדיל שזה טוב לי, זה רע לי. אוקיי, להבדיל שיש הבדל בין טוב לרע, ואז כאילו, ככה אני עולה, אתה מגיע, וזה שיש הבדל, שאני בטוח בזה שיש הבדל בין דברים. וככה בעצם אני מגדיר את כל המציאות שלי. כי אם לא היית בטוח שיש הבדל בין דברים, לא היית יכול לדעת כלום. כן. תבין, אם לא היית בטוח שיש הבדל בין דברים, לא היית יכול לדעת כלום. כאילו, אין אפשרות לדעת משהו אם אין הבדל בין דברים. והאמת נמצאת ברמה לפני זה. ומה אתה יותר בטוח מזה? באמת. האמת היא נמצאת במקום של מי אמר שיש הבדל בין דברים, ומה שמגיע, מה שמגיע לשם, זאת האמת. שלך כרגע. איך משפרים את הזיכרון? את הזיכרון? אני אסביר לך, אני אסביר לך. מה אתה זוכר יותר? דברים שאתה יותר בטוח שהם נכונים. אוקיי. יש דברים שאתה אף פעם לא שוכח. לדוגמה, אתה אף פעם לא שוכח שאתה רוצה להרגיש טוב, אתה אף פעם לא שוכח שיש הבדל בין טוב לרע, אתה אף פעם לא שוכח שיש הבדל בין דברים. כי אתה יותר בטוח בזה. זאת אומרת, אם יש משהו שאתה רוצה לזכור אותו, תבדוק האם הוא באמת ככה. ככל שתהיה בטוח יותר שהוא באמת ככה, ככה יותר תזכור אותו. אוקיי, זאת אומרת, אתה רואה שיש שרשרת אירועים, ואני רוצה לזכור אותם, אז מה? תשאל את עצמך, האם אני בטוח שזה באמת קרה? אם אתה בטוח שזה באמת קרה, אתה תזכור את זה. אם זה יראה לך מחויב, אתה תזכור את זה, זה כמו לשאול איך הופכים דבר מחויב. לא משנה, זה עכשיו נושא אחר, אוקיי? טוב. הבנו? אפשר לנושא קטן. הבנו את זה. נו. כאילו, אני רואה שכמה פעמים בדקתי דברים שאני משקר, אז התברר לי שבגלל שאני לא רוצה להרגיש רע. לא, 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 לא. אני כמה פעמים חשבתי שאני בודק דברים שאני חושב שאני משקר,
חשבת שביצעת בדיקה, חשבת שזה בדיקה דברים שאתה משקר, וחשבת שגילית משהו מסוים. יכול להיות שלא בדקת בכלל נכון, יכול להיות שלא שיקרת קודם, יכול להיות שמה שגילית ששיקרת, גם זה לא נכון. אתה בטוח שבדקת? אולי לא בדקת, אולי זה תהליך הטעיה עצמית ולא תהליך בדיקה. אתה בטוח שהדברים שאמרת, בדקתי דברים שאני משקר. מי אמר ששיקרת? אולי קודם אמרת את האמת ועכשיו אתה משקר בכלל. אולי אין הבדל בין אמת לשקר בכלל. אוקיי, אז מה השאלה? אולי לפי זה אין שאלה, רק כפני מה שרציתי לשאול, ש... לא, אם זה באמת ככה, זאת אומרת שאני רואה שאני חושב שאני משקר, אז אני מחפש את הסיבה, ואז אני מניח שאני חושב שהסיבה היא בגלל שלא עושה לה משרה פשוט. יותר נוח לי, יותר טוב לי להגיד ככה ולא להגיד כמו... למה מלכתחילה לא רצית לה משרה, ולמה חשבת שזה... שאלה אחרת, לא, אבל הייתה לי פה שאלה שנייה היא, כאילו אם אני אומר שההגנה שלי זה לשקר כדי לא לשרה, אם זה ההגנה שלי, אז לכאורה אני מוגן, אז למה אני לא משקר כל פעם, כאילו, ואז... פשוט יש לי כלי מגן שאני מוגן על ידי השקר. למה אני לא משתמש בו כל פעם שרע לי? כנראה שאתה לא מספיק שקרן. אני אמרתי הרבה פעמים שאם אתה תשקר עד הסוף, גם לא תהיה בעיה. אז למה אני לא משקר? כאילו אני, אם זה, אז למה אני לא משקר אותך? אתה צריך למצוא מישהו שלמד אותך איך לשקר, זה לדעתי הפתרון. לא, אבל למה אני מפריע, אני מחפש. אני אתן לך טיפ איך לשקר. למה אני לא משקר? אני אתן לך טיפ איך לשקר, אני אסביר לך איך לשקר. אני מחפש למה אני לא משקר. כי אתה לא מספיק מקצועי בלשקר. עכשיו אני אסביר לך איך לשקר. תאמין, זה נכון. אסביר לך איך לשקר, אני אלמד לך שיטת שקר. מה שאתה צריך לעשות זה כל פעם שיש משהו שאתה חושב שהוא אמת, תגיד מי אמר שזה נכון. זהו, כל פעם שאתה אומר משהו שהוא אמת, תגיד מי אמר זה נכון. זהו, ככה נוצרים שקרים. אם כשאתה רואה משהו שהוא אמת, אתה תגיד זאת האמת וזהו, אז איך תשקר. לכן הדרך לשקר, היא על ידי זה שכשאתה רואה משהו, תגיד מי אמר שזה נכון, מי אמר שזה נכון. אני אמצא את האמת. ככה אתה יוצר עוד שקר ועוד שקר. אף פעם אל תיתן לאמת לטוב אותך. בסדר? כן, אבל אני השאלה שלי הייתה משהו אחר. משהו אחר? אם היית שואל את מה שאתה באמת רוצה, כבר היית מוצא את התשובה מזמן. מה אתה רוצה? הכוונה שלי... מה אתה רוצה? לא מה הכוונה של השאלה, מה אתה רוצה? אני רוצה שיהיה לי טוב. יפה. תנסה להבין מה זה אומר. או שלא יהיה לי רע. זה מה שאני רוצה. אני אומר, אני רוצה שיהיה לי טוב ולא יהיה לי רע, זה מה שאני רוצה. רק אני מנסה כאילו לבדוק את עצמי ואני רואה כאילו שאני משחק עם זה. תראה, נגיד שרע לך ממשהו. יש לך שתי אפשרויות. או להגיד אני לא בטוח שרע לי, או להגיד אני לא בטוח שאני רוצה להרגיש טוב. או להגיד אני לא בטוח שיש סתירה ביניהם. כן. אותו דבר. או שאתה לא בטוח שזה רע, או שתטיל ספק מי אמר שזה רע, או שתטיל ספק מי אמר שאני רוצה להרגיש טוב, או שתטיל ספק זה שזה רע, זה לא אומר שאני לא יכול להרגיש טוב. אבל אם אתה בטוח שזה רע, אתה בטוח שאם זה רע אתה לא יכול להרגיש טוב, אז בסדר, אז אתה לא יכול להרגיש טוב, מה אתה רוצה? אתה פשוט צריך להחליט מה אני יותר בטוח, שזה רע או שאני רוצה להרגיש טוב.